שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נדגים כיצד סטודנטים שיש ברשותם חשבון גוגל ומשתמשים בגוגל דוקס, גוגל מסמכים, יכולים להגיש מטלה מקוונת למרצה שהציג מטלה מקוונת בקורס שלו, באופן כזה שמרצה יכול לבדוק את המטלה, את המסמך, למרות שהוא עדיין במערכת הגוגל דוקס של התלמיד. אני מקווה שההדגמה תבהיר את המצב המאוד מאוד משוכלל ושימושי הבא. אני כתלמיד נכנס למטלה מקוונת. לא חשוב פה ההנחיה של המטלה. בוא נשים לב, ארוך את ההגשה שלי, זהו האורך. בתוכו מה שאני עושה כסטודנט זה קופץ ללשונית בדפדפן שבה נמצא המסמך. הכנתי איזשהו מסמך כלשהו, עברית, אנגלית, תמונות, בהחלט אפליקציה מאוד שימושית, גוגל מסמכים, גוגל דוקס, כן? ומה שאני מתכוון לעשות כעת זה לשתף. שימו לב באיזה שיתוף אני משתף. Change anyone with a link. כל אחד עם קישור. זהו למעשה שיתוף שמציג את המסמך שכרגע אני עובד עליו בצורה חצי ציבורית, כלומר רק לאנשים שיש את הקישור המסוים למסמך יש אפשרות לצפות בו. ומכיוון שאני לא נותן את הקישור לאף בן אדם חוץ מלמורה שלי שאליו אני אמור להגיש את ההגשה כסטודנט, אף אחד לא יכול להיכנס למסמך. המסמך למעשה מוגן. עכשיו אני יכול לתת אפשרות צפייה וצפייה בלבד למרצה, view only, או צפייה עם הערות. המרצה יוכל לצפות במסמך ולהעיר בתוכו הערות בלי לשנות לי את התוכן כסטודנט, או לתת לו עריכה מלאה. עריכה מלאה למרצה אפשר לתת רק אם למרצה יש חשבון בגוגל, אחרת אין לזה ערך גדול. אני נותן למרצה אפשרות לצפות במסמך פלוס לתת הערות. Save, שמירה, זה הקישור, copy, אני מעתיק את הקישור ומדביק אותו. קישור, בואו נכתוב קישור להגשה שלי ניתן להעיר נכתוב הערות מהירות לצידי המסמך. יפה, קישור להגשה שלי, אני מדגיש את זה, וקישור, מדביק את הקישור, אפילו בחלון חדש, שלא יצא ממערכת המודל, יפה. למעשה, צירפתי פה קישור, שרק המרצה שלי יכול לראות, אף אחד אחר לא יכול לראות את הקישור, אלא אם כן אני שולח לו את הקישור. גם ההגשה הזו, רק המרצה יכול לראות. שמירת שינויים. יפה, זה מה שאני רואה, השינויים נשמרו. עכשיו אני עובר למצב מרצה כדי שתוכלו לראות מה המרצה רואה. עברתי למצב מרצה, שימו לב אחד תרגילים שהוגשו, אני רואה פה כל מיני סטודנטים ואני מסתכל על הסטודנט הזה. יפה, קישור להגשה שלי. כאשר אני כמרצה
מקליק, אני מופנה לתוך המסמך. כמובן אין לי הרשאות עריכה, אני פשוט עדיין מחובר כנדב. אתם יכולים לראות שגם נדב צופה, ואפשר אפילו לפצוח איתו בצ'אט, אם במקרה גם המרצה וגם הסטודנט צופים במקביל במסמך. אני כמרצה יכול לסמן חלקים מסוימים במסמך ולהוסיף קומנטס, הערות, כן, הערות בצד. אחרי שגמרתי כמרצה להעיר הערות לסטודנט, כמובן הסטודנט מיד מקבל אימייל על כל הערה שאני מוסיף למסמך, אני יכול לחזור לניהול תלמידים, למנגנון בקרת ציונים, ולתת איזשהו ציון והערכה מילולית, וכמובן אולי אפילו מדד עם מדרגות הערכה, הכל תלוי במשימה. כל התהליך מתבצע ביני לבין הסטודנט, שוב אני מדגיש, בצורה נסתרת ומוגנת. למרות ששיתפנו כביכול, למרות שהסטודנט שיתף כביכול את המסמך שלו האישי, העבודה שלו עם המרצה במערכת מודל. אז זוהי דרך להגיש עבודות כאשר העבודות נשארות בצורה מקוונת בתוך מחסן הקבצים מודל, גוגל שלנו, אך הן גם זמינות למרצה בלי שאנחנו נאלצים לכתוב את המטלה, את ההגשה באיזשהו מעבד תמלילים, וכל פעם להעלות את הקובץ למודל, להוריד את הקובץ, לשנות אותו, להעלות אותו שוב. כל המשחקי העלאה והורדה של קבצים בהחלט לא ווב 2. ממש ממש לא. אז קדימה. בברכה ובהצלחה.